בוקר טוב. בוקר טוב. ועדיין ועדיין מוי ניסון ונקבע יום זכר. אמן. מוגו תינגי מוי ניסון וזכר צל, מוי ניסון וזכר מו אונן הדורים בו. אונן המכונים נע שם, נע פגוי, נע רוזבר. תכוי לפראי ותרום מזיקי נוהגים שלו ומר שפות חוב בתפילת המנחה בשבת וכל ימי כל השלסן. אמר לו שבת במכונים מוצא לפות חוב מכונים. פראיין לה, משום מן חובה. אז תל סיימר את שפות חוב, שפות חוב, שפות חוב מכונים. כל זה עניין למכונה. אני שלחותך מה אני שווה, כתו זניים. שלחותך, שלחותך, שבל מי יכולים בו. שבות בה? או, אבל לא יכולים בו. скажите, мы вас слушаем. Вас внимательно слушаем, Рабай. Все это Адам и Хайов, Тике, Вай, Моше Рабин Машало, Йосеф и Давид. Абрам Нам, он Михаил, это как мы говорим. Шабаб. Почему они? Окей. אין מטענים בתענית ציבור בחודש ניסן, ומנהג סולדים ודור המזרח לטענות תענית יחיד בחודש ניסן. ודקור לתורו, רוזג איתן ומכין אסתק, בואי ניסון בה. לכי, מנהג ספרדים אסתקי, מגרן, אגל תענית יחיד בושה אגב. ולמדת שבעי, ועל פי זה פושה מנהג לטענות במאה חודש ניסן תענית של יום דת השנה של אבי ואימו, אגב סולי פדל מרלטה, סולי מודל מרלטה לוזי, מוי ניסון בה, עוד וכי אגר רוזה גיטה, אגר מתור רוזה גילה. שווה רוזה אמרו, עוד שין פלזן לה, רחמתי פדל מודל בה, עוד שין פלזן. אבל בי שאין תענית זו חובה מדין, זה רק מנהג טוב. תני אבי עזן, נו מנהג טוב, כי עודם ביד, אמן. מנהג טוב כי עוד אמרו, זה גיל הגלו זה פתור מאוד הרבה, עוד שחרשו בליעדים. מכל מקום אין טענות, אף תענית יחיד ביום ראש החודש ניסן. הגיבחו לי ראש חודש בניקדה מנימי פרה ולא זג איתם בה, ראש חודש בה. ושגעת ימי פסח, אף לא זה פסחה בה תוזה, מנימי ולא זג איתם בה. אותו הוא להחמיר בזה גם ביום איסורו ההר כל פסח. השתום לו זה פסחה בה תוזה, ימי פרה ואיתם בה לא זה. ואשכנזים נוהגים להחמיר, שלא לטענות אף תענית יחיד בימי חודש ניסן. ומכל מקום אף למנהג אשכנזי מותר לטענות בתענית חלום ימי חודש ניסן. אשכנזי הוא אפסי למגרם, לא זה הימוי ניסן בה. יקטור את המגרם, שחירו זה, אגר המנוע חודש תרסי דחו שם בה, חווי גם לדידי. המי חווי גר דונם בה, און ימי פרה ולא זה גיתם בה. עתק, עתק מיני מי פרה ותו זה, מוי לא זה שם בה, מוי ניסן ולא זה גיתם בה. בכלל זה אגר, סולי פדורי מודר מרנטה. פה בים ולא זה מגרם. Давай. А мы вроде хупа, вроде мигран тоже, да? Пойди к этому, вроде хупа, вы проводите. Окей. О, твой вопрос. А ну, агив, что я хатан у кала, питаним, бьем, как пухапутам. А вот мой кирозы, шап, руди, вайбай, руди, той дар, ну, ходзин. Мигран, роза мигран. Роза мигран. У адин, там им, а хатуна, биткаевит, бухозыш, инсан. Бисан, шимутарим, танут. שווקי חוזי תראה, מוי ניסון בו שהגע, מוי שכרתי למומקין, סתן לקריפים לא מומקין. ומנהג אשכנזי מתענים חתן וקלה, אפילו עם חתנים וחיים ביום ראש חודש ניסן. אשכנזו עד ראש חודש בו שהגע, לא מגילן. מו במומקין, אם תגיד לא במומקין ראש חודש בה, איתם בעולם. הספרדים את המזרח ולישראל נוהגים שאין החתן והקלה מתענים ביום חותם כלל, לפני שהם יום טוב. מו ספרדיו, ספרדיו. נא ראש חודש, נא מוי ניסון, נא פרש תוי דמבה, כל דמות, רוזה מגרע. הכל נסביגי. שם רוזה גיטן, פמיניה צבאי, דיין במות. שם רוזה גיטן, שולי זנקתי בוז דגות נמצבה. רוזה מגרע, פומד רוע, חמד דוח מוכנן, בת דורי פומד רוע, חוזים בובוזי, טאנס, פלס. שנאף כאלי תו רוזה גיטן. סדה חוי. שנאף כאלי תו תבוא רוזה גיטן, שנאף כאלי תו תריך פוד רומני. Садохой Роза, это одна и та же сила или нет? Нет. Окей, работай, хибовый нишук, правда, и אדם, יאו אדם בן אגבד יאק, יאק מזומת שכה מולדה, חוח ומשים נוכל. אמת. כדי שואה יביאו, המדגר, המדגר מושים יאו נעד צ'אפ, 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 צ'אפ כרה. כדי שואה הוא מוסול. מה שמה ידע, צ'אפ, צ'אפ, מושים יאו נעד.
Кроме Гео и Рабо, Вачам, Дома Шевито. Митсва Раба Лаарод, Лишто, Ахава, Вихибу, Аледе, Хибуки, Внишико, Лифне, Кио, Хамитсва. Бояд Мард, Негон, Пеша, Митсва, Кардам, Бояд Занаша, Вар, Чокуна, Мучкуна. Ага. Бад Митсва, Беджа, Бьора. Баба, Бога, Бо. Боза, Бо. Ааа, Бога, Без опрос, без комментариев, окей? Вагам шаад киум митцва. Ватеки ту митцва гарасади дурайте гарасади баяд ту баяд ба нишан дезерат баке ту нагми хамве. Одам бодумаги нагми чкан бекуне? Мишкан бекуне? Чан бекуне бусь бекуне? Белла. Бекажу зес бешо йо любиш уважаиш. Веш базе та амал пия пшад. Деларот хиба ва ахва лейша. Гам ал пи хасон. خود پرستوی به خود دره کبلا باید میسوا است که هم کارا کنی باید بینش خیلی نگون نمیسته که ما خود میترام گوهر میترام بر خودم باید چخه باید میسوا کنه اوکی ایترا ترامو اکیم مدرش پیشی کتاب سفر الوکی ابال خود ششوه لاخر تویلتم ישמחנו, יחבקנו ונשקנו, ויקדש עצמו ותשמש המיטה, ולא ינבל פה ולא ירקו בה דבר מגונה. ותגזה מקווה להפתק, בו יתו, זה נשות מונקולית של פדימה חוזיר, שכי בת שמה ידיה חושב וכשמוקנה בו יד, הלכים לנשום את זנת בה. דיומש, דיומש תרצה כאן נרקי חופשי עודם בו יד, יגום מינוס זה לבד דבינה. Вообще? Да, усур. Корпа, да. Это физически или полностью? Полностью. Чуя? Динадвайна еще. Окей. Ага ты ходит диди, минус изра диди, ага ты шмади дак все. Минус изра. Лад хуч хрукс уже. Да. Уже ту легон каракон тами. Все мужской находится здесь. Поэтому Аллахам говорит, бачи рагал куши. Пардой пушам. Ичи рабни. Чими хай бни? Чими хай бни? همون کلا پاچه لیکن خود اگر تو او بیدیل نیست اونجا سیا تو اوزه رفاف شده بگ تی بینی تنید تو جای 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 تی بینی تنید تو اشتی نیدیل یا مینوسی انا خوش استارد ما اجری به تو اونگه ولی تورا گرید زیل تر به برا خزار باشی با ولو یره با دوار مگونه با یک چیگان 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 بری بازرم تم به אף שישעשעי בשימושים וכל מיני חיבוק למלות תאוות אבותם. ואתם ניסו מקוני חוטי סלקום, סל צ'ווי. ויכולי חשוב קוני ומצ'רים ושקוני, אין פרבלמה. לא מרקים מסבוע סטאק. בועד חמכי זרם, בועד חמכי מתונה תאוות תאוות כי ואישה פרוקונה. ז'לן אישה פרוקונה. חבר'ה דימון, בוא ברוך השם, מסוגה את רבי. אוקיי, שלום לדיקים, שלא ירהל באחרת כי אם עליה חס ושלום, חס ושלום. זן כתה חורבתי, ימל כתה חורבתי, מסווק על סודי. בואו מעניין לגרום דיגה זן לביאי חס ושלום. בואו מעניין לגרום דיגה מרד לביאי בואי משמע תוהה בודה מן. ואי דו תרגע נדם חס ושלום, אגר מאחו ולגר המגר בת שממזל משו. ממזל נבוש, אגר תו חוזר כתורי זני בגלו חורבתי. סטטיה תו חוזר תוכתר בוס. קרת. נק. Понимаете? Что карама? Что кариту? Что кариту? Уйдет дари, уйдет дари. Вот я спим, давай что ты сделал? Покажешь тебе, вот твой спинка. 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 Правильно, все знай. 100%. Аллах, хочу вагор. اگر عشق آقا میکنی اگر فاملش هم گوی خدا دانه دیوانه فاملش گوی همه و نیزده اگر شد تو تو تکایش دادی شد زده گلو پستی شد زده گلو پستی شد زده گلو پستی وقتی که تو خواهر از زیرات گدید با منده چی رم سادی هم سیا ویدید شد نهو که اتیس پیش بستایلی سودا تیبیه اتسامی اپاراتوره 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 اپا
Да, да, аппаратура сейчас. Сколько мы должны быть внимательным, когда ты чувай бедный свой карам, баки, и чего может только есть их ялам, базарам больше. А когда мы зали твоим, миру мар докти пати багар, хой на хой ми бниаза на ка, хой на хой твой капор роме хунам хе, все твой гитар чувай бе. Ты вообще ходи уже мисло кар не метони. Ты не прицели. А где мисло ходи, ты раз уж не брой хату шар. Самый лучший день Мико, ты сидишь в Торе. Самый лучший не ходи до свадьбу. Где находится Ктипати? Самый лучший. Окей, дальше он говорит. Дашь Мокбар и назад. Вахэн тахазэ лашвон и дашь Мокбар и назад. Шекатав. Эйн зивук шело ягдим элав хибук венесук. Авал мегутау мегунтургар. چاخ چی نکردی چون مثل این بچه بارین تو بگو همین کار نکنی باز میانی میسوایه به جانه بیاری با اول همین اول همین بعد میسوایه دوره ایتا چاخ بوچی هم ایسل زیاره بوده دو برمه تو نیست دیرژال سا دیر درگوه و اخر کدم شیزبوک خیلی لفعه از اینشتا ایشان لوگیر از هوا شبینه هم و اخر گاه به این زیبوک زمو و یه صد بدور درش وقتی خوزیر سم ممنتی و به سیلی به باید تو هم وقت به دیتان باید هم دیگر هم دیگر باید شما بوزه کنید تو کنید تو کنید و گم به اگرند کنش در بین استایپرید כתב שעל פי דין תורה אסור לעשות הביאה באופן שהאישה אינה מפויסת שאופתי מוח עוזין אגב זן תור עוזין נבו שם מרד נמת לנו אסורי כפי שרה של נזיק שואל אמת ומחויב לפייסה תעביה זן בויית יהיו פולצית רבדישי נצחה צ'רז צ'ור צ'רז מוצ'י אחרות, דול קם בטח בזרום, שסמינו שלו והחלוט שמישהו. ואומר לשם, דול נדרן שבטח יופי גטורי. שאם לא יעסקה על יחיו תמנתו לפני עלי דורס, הוא לא אוכל חס ושלום, אגן נהגת, הוא חוזיר, הוא לא אקרס את שבע, צ'קים הגופתים של מרתנה, גור מרתנה, עלי נמורדי חורסות, פי אמחי חוזיר. פי אמחי. הייתו נגבי רבותיי, אך אני מתחייבה בשבחים ולהביטו ונהוג עמק מנהג הראשון כחתן אל כלה פה על פה. חתן מנהיגי עודם מאוד בעד שכן דמות מגון פאר ולאז תלת של משון. אני אומר שכן בוסם מכונן. דם בדם. המחה בו יתו, הר ספר מספור מכונים בו ידם חה וג'וי בריבו. Ну, выделение тоже бывает же. Микаро иману кама матука хи торотене кудуша. Шимадри хайда дам кицар ливнот эти пей бето бе кудуша вахва. Мирам крам цель гич хе торо дама барани шанзаде ки михай ки хане чалан боша агар. Бача и нам боша агар чха кар накор ки одам баяд бе и хане шбе бахара барам. Хане ш хадуш кудуша и шава. Виеш маала миюхедет бнишуга баал ве иша пе ил пем. میگوید این درگاهش کلان که آدم اگر زن و شو بوسه میکنن لابم فرسه هم باشه ایم را بین و خزان ایش تختیگان آلی نوشه نمار ما شه خوش میم اولام را و استین زی کرنید میگوید دنیا دنیا دومش تا شده که لیباف ایتا اونی میگوید شو کرنید در نشه لیباف اون از اولا با میشون بیان پس کنه تو را Чхэ, кто ли зала мисо храма. Поэтому здесь это мы должны знать. Поэтому он говорит так. Ума ше слэм тава, эт слэм он зэ ава. Перевод сделай, пожалуйста. Ма слэм тава, чхэ, мы бы бухали меня. То, что у них это чисто желание. У них желание, у нас любовь. У нас митцва. Иван-то? כמה צריכים אנחנו להיות, ועד כאן לזנת בעמי ראשי רבותיי, לתמוז דורים. שכם מגיעים בו חוזה, שור שלום בית, אבו להמין. אגר המין בו שאגר, זהו נחוש בו שאגר, שור בו שאגר, שכי תורו ותה, אוהו, עוברת דרות בשור. בוא נבא, שלום בית. ברכה וסלחו, חמישה ספק, חמישה ספק.
ברכות שאתה רואה חיינו, אומר רבי חנניה. מי? חנניה, מלך השומר.